מכתבה של צילה שיראל, דור שני לניצולת שואה. אמא שלי היא וירה כהן, בת למרים ושאול כהן, כבר לא נמצאת איתנו 5 שנים, ואני צילה, הבת שלה, מנסה לסגור במקומה את המעגל שהתחיל בדיוק כאן, כשהייתה בת 17. איפה את עכשיו? אולי מרחפת ומחפשת את אחייך, שגם הם כבר אינם, ואולי את בדיוק פה, במקום הנורא הזה, אושוויץ, שבו ראית את הקרמטוריום בוער יום ולילה, ובו נשרפו להם שני הורייך. שנים ארוכות וקשות של קיבה מקרקרת, בגלל שכל היום אכלתם רק תפוח אדמה אחד עם קליפה, עמדת שעות ארוכות בשלג עם בגד דק ונעליים שלא היו זוג, האחת הייתה נעל עקב והשנייה נעל של גבר. וידעתם שאסור לכם להתמוטט, כי אחרת יראו בכם. עמדת שעות במסדרי השפלה הערומה, כביום מבלדך, לוודא שלא נכנס להיריון, עבודת פרך, מחלות, קינים וסיפורים אין ספור, על בכי של תינוקות שהיו רעבים ובחו ובחו, כי קשרו את שדי אימן שלא יוכלו להניק, עד אשר נדם קולם כי לא היה מה לתת להם לאכול. רבים מכם שלא שרדו את העינויים הנפשיים רצו אל הגדר החשמלית והתאבדו. שנים שלמדת לגנוב אוכל כדי לשרוד, וידעת שאסור להתקרב לגדר התיל כי הוא מחושמל. עד יום מותך לא יכולת להתקרב לגדר תיל, ועדיין שמרת אוכל בתיק. שיהיה. כשאני שומעת את כל הסיפורים האלה, אני נחרדת וכמעט בטוחה שלא הייתי יכולה להתמודד איתם אם הייתי במקומך. ואני מעריצה את הכוח שלך לשרוד, ואת אותו ניצוץ אלוהי שנתן לך את הכוח. גם בימים האחרונים שלך באושוויץ, כאשר כבר ידעת שהמלחמה נסתיימה, לא ידעתם מה לעשות או לאן ללכת. זה הזמן שבו לא איבדת את הרצון שלך לחיות, וגררת את עצמך עייפה, חולה ופצועה, אל מחוץ לגדרות. וכל זה כששקלת 24 קילו בלבד. החברה שלך שאותה הכרת במחנה ביקשה ממך להניח לה ולהשאיר אותה שם למות, אך את לא אפשרת לה וגררת אותה איתך על גבך אל החיים. זה היה הרגע שבו בחרת בחיים ולא במוות. את הכוח ואת הרצון שלך לשרוד ראיתי וגיליתי במשך החיים בעוד הרבה מצבים קשים, ותמיד הייתה בך רוח לחימה פנימית, אף פעם לא ויתרת, והתכונות האלה הפכו אותך לסוג של גיבורה בעיניי. היום בשנים שעברו אני מרגישה צורך לבוא במקומך, לעמוד כאן ולצעוק מול כל העולם את המילים שלך. הנה, אני כאן, ניצחתי אתכם. בניתי בית, משפחה וילדים שימשיכו את השרשרת. לא הצלחתם להשמיד אותנו אז, ולעולם לא תצליחו. אמא, חרטתי גם את שמות הורייך על המצבה שלך, ודאגתי שגם שמותיהם יזכרו לעד. ממירי וצילה, בנותייך שכותבות ספר לזכרך, שיעבור מדור לדור, להנציח אותך, הורייך ואחייך ואחייך לדורי דורות, לזכור ולא לשכוח. תהי נשמתה, צורת צרור החיים, יעד.